וקסמן ממעלה מחמש, כן? לפני זה, אני רוצה להראות לך, משימים את הממשלה שלנו בהפקרה, אומרים עליה דברים נוראים. זה לצערי רב, חלק מהאנשים פה כבר מתחילים להתנהל, אני לא יודע למי הם עוזרים. בואו נראה את ראש הממשלה לשעבר, יצחק רבין. בואו נראה מה הוא אמר לגבי מסע ומתן ושחרור מחבלים. יכול להיות שאנשי השמאל כבר לא כל כך יאהבו אותו. בואו נראה. בכל מקום שבו יש אפשרות לפעולה צבאית, העדפה היא פעולה צבאית ולא מסע ומתן, מקח וממכר ושחרור מרצחים, אסירים וטרוריסטים. כן, הראל. תראה, יצחק רבין, בתקופת יצחק רבין היה אנטבה, בתקופת גולדה היה אסון מעלות. מה זה אסון מעלות? יכול לשחרר בכוח צבאי את החטופים. מישהו יש להגיד שהם הפקירו? יצחק רבין לא הסכים לשחרר את ג'יברי, את רון ארד בשביל כסף. כי הוא היה בטראומה מג'יברי, מעסקת ג'יברי. תראה כמה הידרדרנו. ואסור לדבר, מי שהיום אומר שצריך לעשות פעולה צבאית, הוא לא בסדר, הוא מפקיר. ערב טוב לחזי וקסמן, אחיו של נחשון וקסמן, שם מקום דומה. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך. איך ביישוב, איך במחמש? מתפתח יפה. מתפתח יפה, מאז שעזבתי מתפתח. בשקט בשקט. טוב, בוא, אתה רואה פה מה קורה פה, בעניין של לנסות לשחרר חטופים, את אחיך, זיכרונו לברכה, ניסו לשחרר במבצע צבאי, מה אתה אומר על האירועים שמתרחשים לנגד עינינו? אני אומר ש... לכל דבר יש היגיון. יש עסקה שצריך לעשות בהיגיון בריא. הזכרתם את אנטבה. אנטבה בשביל 100 ומשהו ישראלי דובר לשחרר. אנשים זוכרים רק שהיה מבצע, אבל גם היה שם מסע ומתן, ודובר לשחרר 40 או 50, 50 ומשהו מחבלים, תמורת 100 ומשהו חטופים שם. ובכל זאת יצאו למבצע. יש עסקאות שהגיוני, אנחנו רוצים את כל החטופים בבית ועכשיו. מה הייתה העסקה שהציעו בחטיפה של אחיך? אצלי היה רשימה ארוכה אצלנו, ורבין אפילו לא נכנס לזה. הוא אמר, אני לא נושא ונותן עם טרור. מחר יחטפו חייל, יגידו לי להוריד יישוב. מה אני עושה? אתם לחצתם על רבין? המשפחה לחצה על רבין? כי שמע את הדבר? לא היה כל כך זמן, זה לא אותו סיפור, זה לא שנה, זה תוך כמה ימים נגמר אצלנו. לא היה עם מי לדבר, לא היה... כעסתם? חשבתם שהיה אפשר לנסות יותר? אני בתור... בתור בחור צעיר, אז. כן. כן, זוכרתי בתור ילד, שאני רואה אוטובוסים שלמים של מחבלים משוחררים לגבול, תמורת גופות, לא בתמורת חיים. ומה קרה? אז בתור ילד כעסת ש... לא בתור ילד, הייתי כבר קרוב לשחרור מהצבא. קרוב לשחרור, אבל היום בדיעבד, שאתה מסתכל על ההחלטה של רבין, ואחריך נהרג בהחלטה, אפשר לדבר גם על הדרך שבה זה נעשה, גם על זה, יש הרבה תהיות וכו'. נכון. אבל אני אומר, אתה מצדיק את ההחלטה שלו? צריך בתור מנהיג לדעת להרגיש את המשפחות, לכאוב עם המשפחות, לחבק את המשפחות, להכיל, אבל בסוף להגיד להם מה הגיוני ומה לא הגיוני, וגם הם בתוך תוכם יודעים, גם אנחנו בתוך תוכנו ידענו, עם כל הכאב שרצינו שירוקנו את בתי הכלא בשביל נחשון, ידענו בתוך תוכנו שזה לא, אין דבר כזה בכל מחיר, ואין דבר כזה, לא התערבנו, אנחנו חונכנו אחרת קצת. כשאתה רואה את ההפגנות האלה, את הצעקות, אני לא רוצה להתייחס לשמות של הורים, אני חושב שגם הם עושים נזק לילדים שלהם עצמם, כי הם מסמנים אותם. איתך. אבל כשאתה רואה את זה, מה אתה חושב, זה ספונטני, או שאתה חושב שיש פה כלים שמשחקים בהם? אני לא יכול להבין את זה. אני לא יכול להבין את זה, איך אותם הורים לא מבינים שמשחקים בהם. מה אתה אומר? שמי שבולט עכשיו בהפגנות, אז החמאס פחות יהיה לו רצון לשחרר אותם, כי הוא עושה עבודה, אומר, שלפי המסמך שראינו, סינואר רוצה את זה. אני חושב באופן, כמו שהייתי צריך לחשוב בתור איש חמאס. אם אני רואה את מי שעושה הכי הרבה בעיות, בחור, אז אני משאיר את הבן שלו אצלי, כי הוא ימשיך לעשות הכי הרבה בעיות. אני לא אשחרר את זה ויוריד אותו. אני חושב כמו... היגיון בריא. כמו עבריין, כמו מחבל. לא כמו... הם לא מבינים את זה? לא יודע. בעיקר אמרנו, התחלנו עם הסיפור של הבילד ובתירות של דוץ. בסוף אנחנו רואים בפועל. הוא לא רוצה עסקה. סינואר. אני חושב שהם פספסו בנקודה אחרת קצת. גם אתה צודק, אבל העם איתם, הם לא עם העם. וזו הטעות שלהם. אם הם תופסים צעד שהוא גם קיצוני,
הם איבדו את ה... הם לא איתנו, אנחנו איתם, אנחנו מתפללים על הילדים שלהם יום-יום שישובו. הלוואי והם יבינו את זה. אני לא מבין את ההיגיון שלהם, למה הם תפסו צד ועוד קיצוני כזה. תודה, שולחת לי זה סופה. זה לא הגיוני. כן. היא אומרת, תירגעו קצת עם המחמאות לרבין. זה נכון שהוא לא ניהל מסע ומתן על חטופים, גם באנטבה וכל הכבוד לו על זה, ובמאורות אחרים, אבל בסוף הסכמי אוסלו. נכון. זה מסע ומתן עם מחבלים. נכון. והוא נכנע, בסוף גם הוא נכנע ללחץ. ורבין אמר להם כהבדל בין... בסוף הוא נכנע. זה בדיוק ההבדל בין ההצלחה של אנטבה לכישלון של נחשון. לפני אוסלו ואחרי אוסלו, שתדע רק. זה תקופה אחרת, כאילו. סיפור אחר, זה לא להם, אבל... כאילו, זה קשה, זה במרחק השנים, אתה רואה את זה, אתה חושב על הילד שיכול לגדול. יש שם עוד מחדלים גם בפעולה עצמה. כן, אנחנו נעשה, נעסוק בזה פעם. דיברתי עם דן בזמנו, נכון. דן מורנו וכולי. יש דברים שלא פורסמו עד היום, אבל... מה זאת אומרת, תן דוגמה. פעם אחרת, זה לא הנושא, זה לא עכשיו. יש שם סיפור על הצוותים. אגב, אתם משוכחים, מי שהיה צריך לעשות את זה, אבל בוודאות זה היה מע"מ, נכון? בדיעבד, כנראה. איך כל... גם... עזוב, בוא נעשה את זה כמו שצריך פעם אחרת. מה אתה מאחל פה לעם ישראל ולמשפחות החטופים? החטופים, קודם כל שכולם יבינו שאין יהודי בעולם שלא רוצה אותם היום בבית. חד משמעית, נכון. וזה שמנסים להפוך את זה כאילו חלק רוצים וחלק לא רוצים, תסלח לי זה בעצמו, מי שלא מבין את זה, אין לי איך מה להגיד לו. ושנרבה אור בעולם והחושך ייעלם לבד. חזי וקסמן, אחיו של נחשון, שם מקום דמו, שנחצה ונרצה ב-1996. ב-94, סליחה. תודה רבה לך. ואתה יודע מה? אני מאחל לך כבר בהזדמנות, שנה טובה. שנה טובה. אגב, אמן. זוכר את אביו. תודה רבה. ברכה, היה יושב הרבה, אני זוכר אותו מהמשרד של אבא שלי. זה היה, תשמע, אני לא הייתי בארץ שזה קרה. לראות את זה מבחוץ. תודה שממחמש ראינו את הפעולה. אנחנו ממחמש ראינו את בביר נבאלה, הייתה הפעולה, וראינו את זה, היה בשבת, נדמה לי. אנחנו ראינו את הפעולה. זו הייתה החלטה נכונה של רבין. בוא, אני לא נכנס לזה עכשיו. אני רוצה... אוקיי. עכשיו אני אשים לך משהו אחר.